חבר'ה, לי קוראים מוש. אחרי. אז אנחנו היום נשחק באקו לוקו עם השחקן שלנו. אנחנו קצת נעשה שם בלגן. שנה טובה לכל ילדי אקו לוקו. אז אנחנו נעשה שם כאילו כמו הכנה ל-GTA. Shut the fuck. אז איך שאתם רואים, הברק פוגע בנו. זה מה? מי אמר מה? פיטמר. אז איך שאתם רואים באקולוקו אסור לקלל, שזה גם מוריד את ה... אבל יש לנו איפה פיטמה. מה פיטמה? כל מיני. אז... מיני, תכתבי מיני. רוצה לעשות מיני? תכתבי רוצה לעשות מיני? רוצה לעשות מיני. רוצה לעשות מיני? אמרת כן? יופי. תכתבו את העץ. תשמע. בואי לבית שלה. אוקיי, תכתבי לעשות גרה. בשבילך. אתם מיליונים. לא רוצי, אני רווק. איפה? אבל אין לי כלום. תכתבי, יש לך מיטה? לא נורא. הצטרפתי היום. גם אני. שני שחקנים עושים, שני שחקנים יאללה! אללהו אכבר. זין. אותי. מה אתה רוצה? תראה את המכנסיים. כן, זה מה שאני גם אעשה. tomorrow, היה עליי מכנסיים. איפה הם עכשיו? זה בגדים. שאלה טובה. יאללה. אני בא לך מאחורה. קדימה. בום. Oh, יאללה. אורי. רוצה להצטרף? למה? לא. אורי. למה? נראה לי. שלא. תעריפו. נראה לי שלא. יאללה, אללהו אכבר. מה זה? פירמידה? שני בנים על בת אחת. חברים. אז אזהרה. אז זה עכשיו... מי אתה בכלל? תברחו, שוטרים. אופס. אזהרה שנייה. למה? תכתבי אז. לא קיללתי. זה סייעת, מה? לא!
וערומה. אין אותי, נראה לי בכלל. אתם לא ראיתם כלום. איזה עזור לילדים בני 5, לא יודעים להתקרב. בוא נחליט כנראה. בוא נקרא איתו. לא, יש לי בית. להטומלסית כאילו. טוב, אני הבית שלי. לא רוצה. בוא נתלבש. יש שאתם רואים, החג הזה לא כיפי, לכן אנחנו עושים את הסרטון הזה. אם אתם שואלים איך עושים סרטונים, יש לי בית. אם אתם שואלים איך עושים סרטונים כמו שאנחנו כאילו מצלמים את המסך, אתה... מה זה? אז אתם נכנסים לטינספיק, בקיצור זו השיטה שלי. אוקיי, אפשר את המחר שנייה? לא. אז נכנסים לטינספיק, מורידים טינספיק 3. אוקיי, אחר כך אתם מורידים את הזה וזה, עובר וולף. לוחצים כמה פעמים, יוצר לכם את זה זה. לא אנחנו. ואתם לוחצים פה, אחר כך יוצא לכם את זה, ואתם פשוט לוחצים. וזהו, חברים, זה להיום. חכי, לא, יש לי עוד משהו. יש עוד משהו קטן? יש לי עוד משהו קטן! אז אני מנסה כמה שיותר שחקנים למשחק הזה. שנייה, חכי. המשחק הזה, אתם נכנסים אליו, זה המטרה של המשחק זה כאילו לייצר רובוט, להילחם, וקבוצה טובה, אחלה. משחק גרוע. סתם את הפה. אז אני אראה לכם משחק הכי טוב בעולם. עכשיו תראה לכם זה המשחק הכי טוב בעולם. בקיצור תעשו מה? M, W ו-O, תכתבו ביוטיוב, תסתכלו סרטונים, אחלה, ביי. להתראות, אנחנו בינתיים נמשיך לקלל אנשים.